אני כבר המון זמן מסביר על החשיבות של לעשות ישיבות קבועות לפיתוח עסקי, ואנשים אומרים לי, אלעד, מה זה פיתוח עסקי? ואז אני מסביר, זה לחשוב מחוץ לקופסה, זה רעיונות משוגעים, זה לראות מה אתה יכול לעשות שונה. ואנשים אומרים לי, אלעד, תשמע, אין לי רעיונות, אני פשוט יושב ואין לי רעיונות. אולי אחד, אני אומר, תקשיב, ישיבה של פיתוח עסקי עם פחות מלפחות שלושה רעיונות טובים לא שווים כלום. אז אומר לי, אבל אין לי. אז יש לי טיפ בשבילכם, שיטה ממש טובה שלא רק אני משתמש בה. כשאין לכם רעיונות טובים, פשוט תזרקו רעיונות גרועים. רעיונות פשוט עזועים, רעיונות כאלה שאף אחד לא חשב עליהם, דברים שבחיים לא תעשו אותם. כי מרעיונות עזועים, בטוח אתם תגיעו לדברים ממש טובים או תוכלו לבנות מהם. ואני אתן דוגמה. אחד מהלקוחות שלי הוא בית ספר לשחמט. ובוא נגיד שהרעיונות שלהם זה שהם עושים שחמט לילדים, בסדר? לילדים בבתי ספר. ואז אנחנו מפתחים את זה לשחמט לגיל הרך. ואז מישהו צוחק ואומר, למה רק לגיל הרך הזה? בוא נעשה גם לגיל הרך הבא. מה זה הגיל הרך הבא? למבוגרים. אז רגע, שחמט למבוגרים. אז שנייה, אולי נעשה גם ליגת מבוגרים, אולי נעשה תחרויות מבוגרים. אולי נלמד בכלל מבוגרים אונליין לעשות את זה, כי הם עכשיו בקורונה, אסור להם, אז הם צריכים משהו. אולי נעשה להם בכלל שיעורים בזום. והנה, תוך כדי שאני אפילו מדבר איתכם, אני מפתח את הרעיון ואני זורק רעיונות. ככל שתזרמו ותשחררו ותהיו פחות שיפוטיים לגבי הרעיונות שלכם, הסיכוי שלכם ליפול על רעיון טוב הוא הרבה יותר גדול. תפסיקו לשפוט הרעיונות שלכם, זה לא שאתם מחר הולכים לצאת עם זה בקמפיין ולעשות את זה, אבל אם תזרקו רעיונות ממש משוגעים, אולי תתקלו גם במשהו שהוא מספיק משוגע וגם טוב כדי לעשות אותו. אז בכל שבוע, ישיבה של פיתוח עסקי, לפחות שלושה רעיונות טובים, ואם אתם לא נתקלים ברעיון טוב, תזרקו 10 רעיונות טובים, גרועים, ואתם תראו איך תתקלו פתאום ברעיון ממש טוב. אז יאללה חברים, שיהיה לנו יום נפלא ונתראה בישיבת הפיתוח עסקי. ביי ביי.